גדל והתקדש שמי רבה. בעלמה דיברה חירותה, והמליך מלכותה, ועצמר פוקנה ויקרב משיחה. שישה ימים אחרי פיגוע הדריסה הקשה במחסום מכבים, ובה הערב למנוחות בבית העלמין בקריית שאול, החייל הבודד, סמל מקסים מולצ'נוב, בן 20. מקסים זה לא רק השם, זה גם התכונה. ורובכם יהיו פה בדיוק יודעים את זה. הוא ממש אהב להיות במרכז, ולצערנו עכשיו עם כל האנשים, זה היה חשוב לו. אנחנו אוהבים אותך. הוריו של מולצ'נוב, שגרים בחרקיב אוקראינה, שמעו את הבשורה המרה באמצעות נציגי חב"ד בחרקיב, עיר שטובחה ונפגעה קשות על ידי הרוסים במלחמה. מאז קבלת הבשורה המרה הם יצאו למסע לישראל, במטרה היום לקבור את בנם. אתה останешься в сердцах и мыслях, в памяти людей, геройством, правдой и всегда такой улыбкой твоей. מולצ'נוב לוחם בחטיבת התותחנים, בגדוד 411, עלה לארץ בגיל 14 במסגרת פרויקט נעלה, והתחנך בכפר הנוער הדס הנאורים בעמק חפר, שהיה עבורו הבית הראשון בישראל. חבריו העידו שמולצ'נוב היה אדם של נתינה, לאחרונה תרם מהחצם, לילד בן 12. יום אחד התקשרת ואמרת, חנוצ'קה, אומרים שדם שלי יכול עוזר ילד. ואני אמרתי, מקסים, דם שלך יכול לעזור, כי אתה פשוט מלאך. ואכן, לא היססת ולא חשבת יותר מדי. מיד שהבנת שזה יציל חיים, הסכמת להיות התורם. ההורים יבגני ולריסה היו בטוחים שישראל תהיה מקום בטוח בשבילו. לפני הגיוס שלו כאן בארץ, החלה המלחמה באוקראינה, והם סמכו שהוא לא מסכן את חייו שם, באוקראינה. אך הגורל רצה אחרת כאן בישראל. יבגני ולריסה, שלחתם לכאן ילד עם ערכים וחלומות. אתם עשיתם עבודה נהדרת בגידול ובחינוך של מקסים, ואני מודה לכם שנתתם לנו ליהנות ממנו. אני מתנצל שלא החזרתי אותו חזרה בשלום. למלא רחמים שוכן במרומים. כשנשאלו הוריו איכן הם רוצים לקבור את מקסים, בישראל או אוקראינה, ביתם, הם ענו בישראל, כאן במדינה שעבורה נלחם, הרחק ממולדתו, אך איכן שנתן את כל כולו, בלב שלם, איכן שליבון אדם.